הבא יהיה בחודש חשוון. אנחנו כבר נוכל לראות בעליל כיצד החלה שנה וביכולותיה בעזרת השם. עיקרו של יום ראש השנה, או אחד מעיקריו, העניין של ראש השנה, זה יום תרועה. יום תרועה יהיה לכם. נכון שבתפילה אנחנו אומרים ביום הזיכרון הזה, אבל גם זיכרון קשור. אמרו לפניי זיכרונות, אמרו לפניי מלכויות, ובמה בשופר. ובתורה כתוב שיום תרועה. מצווה תקיעת שופר היא מצווה יוצא דופן בהרבה מובנים. הגמרא במסכת ראש השנה דף חוו אומרת שאסור ששופר יהיה שפיו מצופה זהב, גם אם הוא לא משנה את התקיעה, את הכל, כי אין קטגור נעשה סנגור, כמו שלא מכניסים לפני ולפנים כהן גדול עם בגדי זהב. שואלת הגמרא, אבל הרי כהן גדול משמש בבגדי זהב בהיותו בקודש. אומרת הגמרא, עבודה שבפנים אסורה שתהיה בבחינת קטגור שנעשה סנגור. שופר זו עבודה שבחוץ. אומרת הגמרא, שופר כיוון שלזיכרון קהתי, כלפנים דמי. שופר זה כמו עבודה שבפנים. פשטות הדברים, עד כמה שאפשר לומר על המהלך פשטות, זה מה שאנחנו אמרנו כבר הרבה פעמים, שהזיכרון של ראש השנה הוא זיכרון ליום ראשון, שבו האדם נהיה לאדם, וממילא בו הומלך הקדוש ברוך הוא, ובאותו יום ראשון האדם נהיה לאדם על ידי שהקדוש ברוך הוא נפח בו נשמת חיים, והנפיחה הזאת היא הנזכרת כשנופחים בשופר, המצווה היחידה שמקיימים בנפיחה, וממילא, אם זה הזיכרון, ומן דנפח מדילי נפח, אז ברור שכיוון דלזיכרון כזה קעתי, אז כעבודה שבפנים דמה, יש פנימיות יותר גדולה מאשר אותה נשמה שאם נשתמש בלשונו של רב חיים מוולוז'ין, אז היא כביכול מתוך פיו של הקדוש ברוך הוא, ואם נשתמש בלשון הזוהר, אז עוד יותר עמוק מדילי נפח. אז בוודאי מובן ששופר זו עבודה שבפנים. אבל את העובדה שהשופר הזה הוא עבודה שבפנים, רואים בהרבה מאוד מהעניינים המקיפים את השופר. ששופר, יש בו עניין של כוונה יותר מאשר בכל מצווה אחרת. הדבר בא לידי ביטוי גם ברמב״ם, על דרך הפשט. כשהרמב״ם פוסק שמצוות אין צריכות כוונה, מספיק שיכוון שהוא עושה מצווה, אבל כשמגיע לתקיעת שופר הוא כן מדבר על כוונות. רמז יש בו, הורו ישנים משנתכם, ונרדמים הקיץ ומתרדמתכם, האם נשתמש בלשון הגמרא פה ושפרו מעשיכם, זה לא בדיוק לשון הרמב״ם, לשון המדרש, סליחה. אלה השוכחים את האמת באבלי הזמן, חזרו בתשובה. לפי כך אומר הרמב״ם, צריך אדם לראות את עצמו ואת כל העולם כולו, כאילו חציו זכאי וחציו חייב, עשה מצווה אחת, הכריע את עצמו ואת העולם כולו לכף זכות, עשה עבירה אחת, הכריע את עצמו ואת העולם כולו לכף חובה. שופר יש בו עניין מיוחד של כוונה. ואומנם, לכאורה אין הבדל, ועד ישר המילה לכאורה, בין התוקע, המקריא והשומע, מבחינת קיום מצוות
יום תרועה, שהברכה היא לשמוע קול שופר, והמצווה היא לשמוע קול שופר, והשומע שאינו תוקע והתוקע שאינו שומע, אז השומע יצא והתוקע לא יצא, והתוקע יוצא ידי חובה רק אם הוא שומע, ובגלל שהוא שומע. אגב, כל מי ששומע את הדברים והולך בדרך כלל עם איזשהו מכשיר שמיעה, צריך לדעת שצריך להוריד אותו לתקיעת שופר. במידה והוא יכול לשמוע בלי המכשיר, שיוריד אותו לפני תקיעת שופר. כי המכשיר שמיעה הוא לא רמקול. הוא מתורגמן. הוא קולט את הקול ומעביר את הקול ממנו. זאת אומרת, לא שומע, זה פחות מאשר לשמוע קול הברה של התוקע לתוך הבור או לתוך הדוס. הוא שומע הקלטה, הוא לא שומע אפילו קול הברה. הוא שומע הקלטה של זה. ולכן מי ששומע בקושי, שיעמוד על יד התוקע. ומי ששומע טוב בלי זה, בוודאי שיוריד את זה. מי שבלי זה לא שומע בכלל, אז אף על פי שאין ראי על הדבר, זכר לדבר. אז הוא בגדר חרש, שפטור, אבל זה לא פטור מכל המצוות, כי הפטור מכל המצוות זה מישהו גם חרש וגם אילם. הוא ממש לא פטור מכל המצוות, אבל מצווה שקשורה לשמיעה הוא ודאי אנוס. אבל שישמע עם זה, אבל עד כמה שאפשר צריך לשמוע בלי המכשירים. ולמרות שבאמת המצווה היא שמיעה, הדיבור על כוונות התקיעות המכוון בדרך כלל אל התוקע ואל המקריא. לא מדברים על זה שהשומע יש עניין מיוחד שידע את הכוונות, למרות שייתכן שכן. אבל מדברים על זה שהתוקע צריך לדעת את כוונות התקיעה, ואם לא, יש מקומות שום דווקא המקריא. וזה מאוד מעניין, כי אצל עדות המזרח שמעתי שאין מקרי. ואת עניין המקרי כותב גם רמחל. זאת אומרת, גם באיטליה כנראה היה מקרי. אצל האיטליאנים גם כנראה היה מקרי. רמחל לא אמון על מסורת אשכנז, כן? גם לא על מסורת ספרד. אבל כנראה שגם אצל האיטליאנים היה מקרי. והוא מדבר על זה, על תפקידו של המקרי. את קולות תקיעת שופר לומדים באופן מפתיע מפסוקים שנאמרו על אם סיסרא. מן החלון נשקפה אם סיסרא ותייבב. אז מפרשים מתרגמים את המילה ותייבב בשתי צורות. תרגום אחד זה גנחה, ותרגום שני זה הסתכלה. הסתכלה דרך החלון. מן החלון נשקפה אם סיסרא, כלומר היא נשקפה בנפעל, לא כתוב פה שהיא השקיפה, ותייבב זה שהיא הסתכלה. תקיעות בשופר, 100 קולות, שחלק מהם זה גנוחי גנח וילולי ילל שלומדים ממתייבב, שנלמדים מהם סיסרא, צריכים גם גניחה וגם הסתכלות. צריכים התבוננות. כמובן שזה נושא בפני עצמו לראות מה הקשר בין הזקנה הבעלה הזאת, אם סיסרא, שהיא בכתה על הבן שלה, לבין קולות השופר. אבל זה מובן, כי האם סיסרא הזאת בכתה ותייבב לראות מה בנה עושה, ומי שרואה במדרש מה כתוב, מה היא ראתה, מה בנה עושה, מבין שמה שהיא ראתה זה איך שהתחיל השורש של רבי עקיבא. ורבי עקיבא כבר קשור לעניין של התקיעות כפי שהראינו בהזדמנויות אחרות. אולי נגיע לזה גם היום. בכל אופן, פוסק במגן אברהם סימן תקפ"ה סעיף קטן י"א,
שטוב שיהיה התוקע, אני מצטט, יודע לכוון הסודות. התוקע הזה צריך להיות רב חיים מויזר. רב חיים מויזר ידע לעשות שני דברים בבת אחת. הוא היה יכול לענות על שאלה אחת ולכתוב תשובה על שאלה אחרת. אני לא יודע איך תוקע יכול לכוון את הסודות. אני תוקע. אני לא תוקע בראש השנה. אבל אני יודע מה זה לתקוע. אני תוקע באושוויץ, אני תוקע בטרבלינקה, אני תוקע במיידנק, אני תוקע כל יום בחודש אלול, אבל בראש השנה אני לא תוקע, אני מקריא. התוקע זה החתן שלי, הוא עושה את זה הרבה הרבה יותר טוב ממני, והוא אומר שזה הפעם היחידה בשנה שהשוור שלו אומר לו מה לעשות. דיברתי איתו עכשיו בדרך, הבאתי אותו לפה, הבן שלו לומד פה בסלובודקה, והוא תוקע ותיק, הוא תוקע ותיק ותיק, הוא גם אמר לי, הוא לא יודע איך אפשר. הוא אמר לי, אולי תוקע ותיק יכול. אבל הוא כבר תוקע, הוא תקע אצל משה שטרנבוך, זה לא דבר שמה בכך. הוא אמור, זה שמייץ של התקיעות בדור הזה. והוא אומר לי, הוא לא יודע איך אפשר. זה עד כדי כך שהתוקע כל כך שקוע בלתקוע כראוי, שלפני כל תקיעות, כלומר, לפני שמתחיל את התקיעות, אני שם לו פתק. הרי אני מכוון להוציא את כל השומעים ידי מצוות תקיעת שופר. כי בדרך הטבע, גם המינימום הזה גם קשה. כשאדם מכוון על תוך כדי שהקהל נמצא ותוך כדי הלחץ של ראש השנה, זה לא פשוט. אז באמת אומר המגן אברהם, ועל כל פנים, המקריא יודע ושהמקריא יכוון את הסודות. צריך לדעת על מה מדובר. אני לא הולך היום לדבר על דברים שאני לא מבין, כן. אבל כיוון כללי, על מה מדובר כשמדובר על תקיעות, כשזה הופך להיות לחלק מהעניין, באופן יוצא מן הכלל יותר מכל מצווה אחרת. מספרים ש... אצל אחוי זה, הבעל תוקע היה רמורטחה דוד מדומברובה. המקור של השם שלי זה רמורטחה דוד מדומברובה, שהיה מתלמיד של אחוי זה. ויום אחד בראש השונה ראו שהוא לא הגיע. הוא לא הודיע לפני כן, כי חשבו שפחדו שהביפרים יתפוצצו, אז לא הודיעו בביפרים שהוא לא יבוא. כן? אולי היו פקקים בעגלות. זה היה קורה שבן אדם... לא הגיע, פשוט היה בדרך ולא הגיע, ופתאום בראש השנה התברר שלא הגיע. אז אחרי זה אמר לתלמידים, ורוורד בלוזן, מי יתקע בשופר? אז אמר לשמחה, בשמחה בונים מפשיסחה, אומרים שאתה חכם. אומרים עליך שאתה חכם, אז אתה תתקע. כי כתוב שתקיעת שופר זה חוכמה ואינה מלאכה. אמר לו, בשמחה בונים מפשיסחה, אבל אני לא יודע את סודות התקיעות, את כוונות התקיעה אני לא יודע. הוא אומר, תיכנס אליי אחרי קריא הסתר, לפני התקיעות, אני אלמד אותך את כוונות התקיעה. נכנס לחויזה, וחויזה לימד אותו את כוונות התקיעה, הרי הם היו מעבר לזמן. מסתום, זה לא הייתה הפסקה של 20 דקות. וכשגמר ללמוד את כוונות התקיעות, אמר לו, בשמחונים, אבל אני לא יודע לתקוע. אז הוא ראה שהחויזה מקפיד עליו. הוא אומר לו, אני למדתי את זה ממשה רבינו. אחרי כל מה, שהוויכוחים שהוא ניהל עם הקדוש ברוך הוא, הוא שמע ממנו כל מה שהוא רצה לשמוע, הוא אומר לו, לא איש דברים אנוכי. הוא אומר, גם אני רצה, הוא רצה לדעת את כוונות התקיעות. אז הוא לא סיפר שלא ידע לתקוע. המצווה, מחלוקת בין רב אליעזר רבי יהושע, מתי נברא העולם. רב אליעזר אומר בתשרי, רבי יהושע אומר בניסן. המצווה של תשרי זה שופר, המצווה של ניסן זה אכילת מצה. מצוות אכילת מצה לא נאמר שצריך לדעת את הכוונות של ליל הסדר. יש כוונות. אבל לא נאמר, אין. אגב, המקור של המגן אברום זה השלה הקדוש. לגבי
שהבעל תוקע צריך לדעת, והמקריא צריך לדעת. מה ההבדל בין המצוות של פסח, לפי רבי יהושע, לבין המצוות של ראש השנה, לפי רבי אליעזר? כולם שמעו בדור הזה את מה שרמחל הפך את זה לשיטה בספר דעת תבונות, שהקדוש ברוך שתכלית הבריאה היא כדי להיטיב עם בני אדם, הטבה שלמה, ולכן ניתנה לבני אדם אפשרות של בחירה. והרמב״ם קושר את זה לתקיעת שופר. אף על פי שתקיעת שופר, גזירת הכתוב רמז יש בו, אור ישני משנתכם, לפי כך צריך אדם לדעת שהכל על הכתפיים שלו. יראה אדם את עצמו ואת העולם כולו. כאילו חציו חייב, חציו זכאי. כלומר, הבחירה קשורה לשופר באיזושהי צורה. בכל אופן, הבחירה הזאת נעשתה בגלל שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם כדי להיטיב עם הבריאות, וזו הטבה שלמה. המקור של הדברים הללו זה בכתבי הארי, בפתיחה לשער הכללים. בפתיחה לעיגולים ויושר, כותב הארי הקדוש טעם אחר. הוא אומר שמטרת הבריאה בראי שער עיגולים וישר ומבאר שתכלית הבריאה היא שעל ידי הבריאה יש מקום לצאת אל הפועל לשמות, עשרת השמות של הקדוש ברוך הוא, ולתארים הרבים שמתווספים לשמות. כלומר, שאפשר יהיה, שיהיה מקום לעשר הספירות, שאפשר יהיה מקום לעשר עשרת השמות. כלומר, לפי הטעם שכתוב בספר הכללים, הטעם המפורסם בינינו, הבריאה היא לצורך הנבראים, ולפי הטעם שכתוב בשער עיגולים ויושר, הבריאה היא צורך גבוה. כמובן, כל זה אחרי שהקדוש ברוך הוא ברא מציאות שיהיה צורך בזה, כשבאמת אנחנו לא מבינים למה באמת הוא ברא את המציאות שיהיה צורך בזה. אבל אחרי שהוא ברא את המציאות שיהיה צורך בזה, הבריאה היא צורך גבוה. לכאורה מדובר בשני מהלכים נפרדים. ולכאורה זה המחלוקת בין רבי אליעזר ורבי יהושע, מתי נברא העולם. שכמובן אילו ואילו דברי אלוקים חיים. כמו שאומרים שבתשרי עלה במחשבה, וכשעלה במחשבה לברוא את העולם, עלתה במחשבה לברוא את העולם ממידת הדין, בניסן העולם יצא למעשה. לכן במצוות של ניסן העיקר זה המעשה. ופחות מדברים על הצורך בכוונה, למרות שיש כוונות. ואילו במצוות של ניסן, של תשרי, כשעלתה במחשבה, המחשבה היא מרכז המצווה. ולכן פה, גם הרמב״ם שפוסק שלא צריך כוונה, פה צריך כוונה. ופה נפסק להלכה במגן אברום, ובשלה, במטה אפרים, שצריך שידעו את הכוונות. ברוך אתה עדיין. בניסן היה יציאת מצרים, עשרת המכות, מעמד הר סיני, כל זה קשור לניסן. כל עשרת המכות היו לפני כן, כלומר אני לא מדבר מתי זה היה. אבל אז אנחנו מציינים את זה, זה היה הכל קשור לניסן. כלומר בניסן מודגש עניין תכלית הבריאה לצורך בני אדם, להיטיב עם בני אדם. זה הזמן שבו רואים את החסד האלוקי עם בני אדם. בתשרי, היום שבו, בזמן שבו עלתה במחשבה לברוא את העולם מידת הדין,
העולם לא יכול להתקיים במידת הדין. מבחינת מידת הדין בוודאי שהעולם הוא צורך גבוה. שם מודגש הצד של צורך גבוה. העולם לא יכול להתקיים במידת הדין. כדי שהעולם יתקיים צריך את ניסן. כשיצא למעשה. בניסן יש את ההדגשה של צורך גבוה של העולם. אבל, וסליחה בתשרי. וזה באמת מסתדר בהבדל בין רבי אליעזר לרבי יהושע. כי רבי אליעזר שמעו תהיו. רבי אליעזר מידתו מידת הדין. כמו שמאי. ולכן בתנורו של אחנאי, שהמלבים אומר שתנורו של אחנאי זה האדם, שהוא תנור, יש בו את החום, שאחרי החטא הוא החום של היצר, של הנחש הקדמוני, הוא תנורו של אחנאי, רבי אליעזר מתאר. צריך לתאר אותו. אין סנטימנטים, מידת הדין. אפשר לתאר אותו. רבי אליעזר אומר בתשרי נברא העולם. רבי אליעזר מדבר על הצד הזה של מידת הדין. אבל גם כשיש מידת הדין, ראה הקדוש ברוך הוא שאין העולם יכול להתקיים, עמד וצירף לה את מידת הרחמים. ותכלית הבריאה היא שבני אדם יקבלו את מלכותו, כי בלי קבלת המלכות יהיה חסר. בבחינת המשפט, אבל אין העולם יכול להתקיים. ואם העולם לא יכול להתקיים מבחינת בני אדם, אז זה גם לא יתקיים מבחינת המשפט של הממלכה, כי אין מלך בלא עם. כיוון שמבחינת המשפט, הדין של הממלכה, מלך במשפט ימיד ארץ. זה נכון, מלך במשפט ימיד ארץ. אבל אם למלך לא יהיה עם, אז הוא צריך להחליט. הוא צריך את המשפט, ואז לא יהיה לו עם, כי אין העולם יכול להתקיים, ואז גם לא יהיה משפט. או שהוא מעדיף את העם, ואז הוא יצטרך לצרף את מידת הרחמים. אינני זוכר אם אמרתי את זה פה שבוע שעבר, כי אמרתי את זה בכמה מקומות. שבזוהר על פרשת אמור כתוב דבר מדהים. בראש השנה אנחנו אומרים ככה, אומר הזוהר. קדוש ברוך הוא אוהב משפט, כי אתה השם אוהב משפט, כתוב. והקדוש ברוך הוא אוהב את עמו ישראל. וכשמגיע ראש השנה, שתי האהבות הללו סותרות. כי הרי אין העולם יכול להתקיים במידת הדין. אנחנו מבקשים שהקדוש ברוך הוא יאהב את עם ישראל יותר. ואהבתו את עם ישראל תכריע את אהבת המשפט. וזהו שהוא קם מכיסא דין ויושב על כיסא רחמים, וזה נעשה על ידי השופר. כשתוקעים בשופר, הקדוש ברוך הוא קם מכיסא דין ויושב על כיסא רחמים. שופר כיוון דלזיכרון קעתי. לפי זה אפשר להבין מלכתחילה לגמרי את מה שאנחנו אומרים בצורה מאוד מוזרה בתפילת הזיכרונות. אלוקינו ואלוקי אבותינו. זוכרינו בזיכרון טוב לפניך ופוקדנו בפקודת ישועה ורחמים משמי ישמי קדם. ותבוא לפניך הקידה שעקד אברהם אבינו את יצחק בנו וחבש רחמיו לעשות רצונך בלבב שלם, כן יכבשו רחמיך את כעסך מעלינו. מה? זה מה שאנחנו מבקשים? שהקדוש ברוך הוא יעשה לנו מה שאברהם רצה לעשות ליצחק? זה אנחנו באמת רוצים? אבל לפי מה שאומר הזוהר זה פילי פלאים. אברהם אבינו עמד באותה דילמה. מצד אחד הוא אהב את בנו, כתוב, אשר אהבת. מצד שני הוא אהב את הקדוש ברוך הוא. כתוב ברמב"ם מורה נבוכים, שעקדת יצחק הייתה שיעור באהבה. שלא הייתה אהבה בעולם גדולה יותר מאשר אהבת אברהם לבני אדם. הוא היה מקור אהבה, אם יש אהבה בעולם זה היה אהבתו של אברהם. קל וחומר אהבתו לבן שנולד לו למאה שנה. ושבו הוא תלה את כל תקרובתיו, ובשבילו הוא גירש את הבן השני, ושלח את כל הבנים האחרים ממתנות וזהו. את כל זה הוא הקריב בשביל אהבתו לקדוש ברוך הוא. כמו שכבש אברהם אבינו את רחמיו, רחמים בארמית זה אהבה, וזה משפיע גם על לשון הקודש כמובן. זאת אומרת, מקורו בלשון הקודש. כמו שכבש אברהם אבינו את רחמיו, בגלל אהבת השם, כן יכבשו רחמך, אהבתך אותנו, את כעסך מעלינו. שהאהבה תכבוש את אהבת המשפט.
את אהבת הדין, את מידת הדין, שממנה מידת הכעס. ואמרתי, אולי לכן לא אומרים בעשרת ימי תשובה, המלך אוהב צדקה ומשפט. מה זה משנה? המלך המשפט, מלך אוהב צדקה ומשפט. העיקר שמזכירים משפט, ועובדה שמי שטעה ואמר מלך אוהב צדקה ומשפט לא חוזר, כי הזכיר משפט. זה לא כמו הקל הקדוש, המלך הקדוש. התשובה היא, בעשרת ימי תשובה, אנחנו לא רוצים להזכיר שהוא אוהב משפט. כי אנחנו כבר ביקשנו שהוא יאהב את עם ישראל יותר. ולכן, למרות שראש השנה זה הזמן שבו יש הדגשה לבריאת העולם מצד צורך גבוה, מצד עלה במחשבה לברוא את העולם במידת הדין, אבל אי אפשר שהצורך גבוה גם כן יעמוד בלי צירוף מידת הרחמים, כי אז לא יהיה עם, כי אין העולם יכול להתקיים, ואין מלך בלא עם, ולמרות שמלך במשפט ימיד הארץ, כל המלכות תהיה בסכנה. לכן, כשאנחנו תוקעים בשופר, הוא קם מכיסא דין ויושב על כיסא רחמים. כל זה תמון בפסוק, הנסתרות להשם אלוקינו, והנגלות לנו ולבנינו עד עולם. הצד הנסתר של תכלית הבריאה, זה צורך גבוה, זה להשם אלוקינו. זה מה שמודגש בחודש תשרי. והנגלות, הצד הנגלה של תכלית הבריאה, זה לנו ולבנינו עד עולם. זה כדי להיטיב איתנו. איך? לעשות את כל דברי התורה הזאת. וכשאנחנו נעשה את כל דברי התורה הזאת, אז ממילא גם החלק הנסתר של השם אלוקינו, גם שם יהיה צירוף של מידת הרחמים, כי בלי זה זה לא עומד. כי על ידי שלעשות את כל דברי התורה הזאת, אנחנו ממליכים את הקדוש ברוך הוא עלינו כשעושים את רצונו. כשמדברים על כוונות התקיעות, מה עושים כשתוקעים בשופר? רמח"ל מלמד אותנו שיש באופן כללי שלושה עניינים בכוונות התקיעות. אני אגיד את המילים ואני אסביר אותם בקווים כלליים, בלי לרדת למה שאנחנו לא משיגים. יש מה שנקרא חזרת המוחין. זה דבר אחד. אני מבין שזה לא מובן, אבל אני אסביר בערכנו את הדברים הללו. שאר הדברים כן מובנים, מיתוק הדינים וערבוב השטן. התקיעות לפי הסדר שלהם, תקיעה, שברים, תרועה, תקיעה, תקיעה, שברים, תקיעה, תקיעה, תרועה, תקיעה, זה לעניין הראשון, מה שנקרא פה חזרת המוחין. עצם פעולת התקיעה וצורת השופר, זה הפעולה של התקיעה, לא הקולות. זה מיתוק הדינים, שכבר דיברנו קודם על זה, שקם מכיסא דין ויושב על כיסא רחמים, ומספר התקיעות, זה לערבוב השטן. אנחנו נראה כל דבר, דברים כעל פי ערכנו. העניין הראשון הוא למעשה העניין העיקרי והמרכזי שעליו מדברים בשאר הכוונות את עיקר הדברים בהרחבה ובפירוט, ולא רק שמה, בכל הספרים, מכל מיני דברים שהם מורכבים עד מאוד ומסובכים וקשורים בכל המבנה כולו, ומי שלא יודע את כל המבנה כולו כמוני לא מבין בזה כלום. זאת אומרת, מי שכמוני לא יודע את כל המבנה כולו, לא מבין בזה כלום. זאת הכוונה. אבל באופן כללי, צריך לדעת שכשהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, והוא ברא אותו על בסיס של השתלשלות, מהפסגות הגבוהות ביותר הרוחניות, שגם נבראו, ועד העולם הגשמי שלנו, דרך ארבע עולמות, שבכל עולם יש את כל הבחינות כולם, וכל בחינה מחולקת לתת בחינות, כמו שאומרים מי שאומר את הריבונו של עולם בספירת העומר,
שבוע ראשון זה חסד, שבוע שני זה גבורה, שבוע שלישי זה תפארת, שבוע רביעי זה נצח, הוד, יסוד, מלכות, אבל יש גם כן, בכל אחת מהבחינות הללו יש תת בחינות, חסד שבחסד, גבורה שבחסד, וככה זה עובד בצורה כזאת של התפצלויות, של בחינות בתוך בחינות, הכל הכל בתהליך של השתלשלות מלמעלה למטה. באופן כללי, כל הגילויים הרוחניים הללו מחולקים לשתי חלקים. יש את הבחינות העליונות שמאירות תמיד, וזה לא קשור ולא כפוף למעשים שלנו, ויש את הבחינות התחתונות שאנחנו במעשינו משפיעים עליהם, באיזו מידה האור יאיר עלינו, כן או חלילה לא. בעולם החסידות דיברו על כך שחסידות רוסיה זה חסידות חב"ד, וחסידות פולין זה חסידות חגת נהים. מה הכוונה? אלה שדיברו על השלוש העליונות דיברו שהעבודה שלנו זה למשוך מלמעלה למטה. אלה שדיברו על השבע התחתונות אמרו שהעבודה שלנו זה להעלות מלמטה למעלה. התוצאה צריכה להיות שיהיה קשר, שתהיה זרימה של השפעה, של השפעה רוחנית. ראש השנה חל ביום שבו נברא האדם הראשון. כתוב בפסוקים בבריאת האדם הראשון שהקדוש ברוך הוא הפיל תרדמה על האדם. וכשהוא הפיל תרדמה על האדם, קרתה שם פעולה שנקראת נסירה. שהוא הפריד את האישה מן האיש, את הנקבה מן הזכר. ואחר כך צריך לאחד אותם. הדברים פעלו במישור האדם, והדברים פעלו במישור כל העולמות כולם. אותה תרדמה, אם תתקלו במושג, נקראת בארמית דורמיטה. מדי שנה, כשמגיע ראש השנה, יש את המציאות הזאת של תרדמה. התפקיד של השופר זה לחזור ולחבר אחרי התרדמה. לחזור ולחבר את הבחינות הנמוכות עם הבחינות העליונות. הבחינות העליונות נקראות מוחין. וכשהכל מחובר כראוי, הכל זורם כראוי, אז הכל, את הכל רואים בעליל שקורה יפה באיתו. וזאת העבודה של תקיעת השופר. לחבר את המושגים הללו. מי שפעל לחיבור הזה, היו ארבעה אישים בעיקר, אברהם, יצחק, יעקב ודוד המלך. תקיעה ראשונה מעלה את זכותו של אברהם. שברים את זכותו של יצחק. תקיעה אחרונה את זכותו של יעקב. זה בתקיעה שברים תקיעה. בתקיעה שברים תרועה תקיעה, אז התקיעה הראשונה זה זכותו של אברהם. להעלות את זכותו של אברהם, לעורר את זכותו של אברהם. התקיעה השנייה, שברים, זה לעורר את זכותו של יצחק. התקיעה התרועה בשברים תרועה. זה צירוף של דוד המלך ויעקב, והתקיעה האחרונה זה יעקב. בתקיעה תרועה תקיעה זה אברהם, דוד המלך ויעקב. בצורה כזאת יש לנו את כל הכוחות שפועלים, איך כתוב שם, לכו ונלכה הגלגל ונחדש שם המלוכה. לפעול מחדש, להפעיל מחדש את הקשר, ולכן מיד אחרי התקיעות אומרים, אם כבנים, אם כעבדים. כך או כך, זה קשר, זה משפט קצת מוזר, משום שנפסק להלכה כרבי מאיר, שבכל מקרה אנחנו בנים, אבל בכל זאת, בכל מקרה, רוצים שהקשר הזה יהיה קיים כך או כך, ותחודש הזרימה לעולם בצורה כזאת של קם מכיסא דין ויושב על כיסא רחמים, כי בלי זה אין בנים ואין עבדים, כי אין העולם יכול להתקיים. כל זה קורה גם בפסח. אלא שבפסח זה קורה כל הפעולות הללו על ידי הפעולות הנגלות.
הנגלות לנו ולבנינו עד עולם. אכילה, שתייה, כזית מצה, כזית מרור, אלה הפעולות שעושות את החיבור הזה בפסח. למאן דאמר, בניסן נברא העולם, הרי כל המהלך של השינה וההתעוררות צריכה להיות אז. הרי לא במקרה, בחודש אדר, אמר המן, הוא ישן. כי כשמגיע ניסן צריך לעורר מהשינה ולחזור ולחבר. איך עושים את זה בפסח? על ידי הנגלות לנו ולבנינו עד עולם. אבל בתשרי זה הנסתרות להשם אלוקינו. ולכן בפסח אין המצוות חייבות כוונה, למרות שמלכתחילה ודאי שצריך לכוון, אבל זה לא אותה הדגשה כמו בראש השנה, בתשרי, שאז, כמו שאמרנו, המגן אברום והמטה אפרים מביאים את זה להלוכה, שצריך לדעת את הכוונות, מן החלון נשקפה אם סיסרא ותייבב. יש עניין של גניחה ויש עניין של הסתכלות, שניהם קיימים בתקיעת שופר. הדבר השני זה הבלבול של השטן. יש פה דבר מאוד מעניין. אנחנו מדברים על 100 קולות שנלמדים מהפעיות של אם סיסרא. אבל האמת היא שעיקר התקיעות זה 60 קולות. כך מביא הרמ"א וכך מביאים כולם, שעיקר התקיעות זה 60 קולות. אלה הקולות שמדברת עליהם הגמרא. 30 קולות בתקיעות שנקראות משום מה תקיעות מיושב, למרות שאנחנו נוהגים לעמוד, אבל לא חייבים לעמוד, ו-30 קולות בתקיעות שמעומד. התקיעות מעומד, אז זה ככה. בנוסח ספרד, התקיעות הללו נעשות גם, נעשות ב-18 של לחש. בנוסח אשכנז, התקיעות הללו נעשות בחזרת השץ. אחרי התפילה, בנוסח ספרד, בנוסח אשכנז. ובחזרת השץ בנוסח ספרד קוראים עוד 30 ובתוספת עוד 10 קולות בסוף עוד 40 קולות, וזה כבר מעבר ל-60 הקולות שעליהם מדברת הגמרא. כי בגמרא לא מדובר על 100 קולות. בגמרא שואלת למה תוקים כשהם יושבים ותוקים כשהם עומדים, למה תוקים וחוזרים ותוקים. זה אחרי שגמרא אומרת למה תוקים בשופר בראש השנה, שואלת הגמרא למה תוקים בשופר, רחמנא אמרתי כו, אלא אומרת הגמרא למה תוקים ומריעים, אמרת הגמרא, רחמנא אמרתי שצריך לתקוע לנו. אמרת הגמרא, למה תוקים ומרים כשהם יושבים ותוקים ומרים כשהם עומדים? ביחד, שתי המערכות הללו זה 60 קולות. לפני כן, סתם ככה לעניין מה שאמרנו קודם, כדי להרגיע את הציבור, ויש לי חובה ממש להגיד את זה, כי אני גדלתי בחוג חתם סופר, אחרי כל מה שאמרתי קודם, חסם סופר הייתה לו דרך אחרת לגמרי. כשבא המקריא של חסם סופר, אני לא יודע למה לא הוא יקריא בעצמו, כי בדרך כלל הרב מקריא. אבל כשבא המקריא של חסם סופר באחת השנים, לשאול אותו, איזה כוונות? אז הוא פתח לו חומש, והוא קרא לו שכתוב יום תורה היה לכם. רחמונה אמרתי כו, זה מה שצריך לכוון. צריך לכוון, אבל הכוונה היא רחמונה אמרתי כו, זה מה שצריך לכוון. זה גם כן במסגרת שמצוות צריכות כוונה, כן? כי גם את זה לא צריך במצוות אחרות. מצוות אחרות זה... אני עושה את רצון השם. לא, אני עושה את רצון השם למצווה זו או אחרת ספציפית. אבל פה כן צריך לכוון את המצווה הספציפית. אבל מה הכוונה? רחמונה אמרתי כו. זאת הכוונה, אומר חסם סופר, לא צריך יותר מזה. את כל הכוונות אפשר ללמוד אחרי, אפשר ללמוד לפני, תוך כדי, זאת הכוונה, אומר חסם סופר. כמה שיותר פשוט יותר טוב, כמו שהגמרא אומרת, ככל דפשיט איניש דייטא מעלי, למרות שלהלכה נפסק, שהשופר עצמו צריך להיות כפוף, כי ככל דקייף איניש דייטא מעלי, אבל הצד הראשון גם כן קיים. זה אחרי הכל. יש 60 קולות שאנחנו תוקעים בשופר. אגב, המילה שופר עצמה, מחולקת לשני חלקים, שין וב, ופי ריש. שין וב ופי ריש ועוד 14 הפרקים
של הידיים האוחזות בשופר, זה 600. פי רייש זה 280. שין וב זה 306 ועוד 14 זה 320. 320 ועוד 280 זה 600. 600 זה גם 60. 600 אלף שיצאו בני ישראל ממצרים נקראים 60. 60 ריבו. כלומר, כל התוספות האפסים לא מוצאים אותנו מכלל ההגדרה הראשונית של 60. אז 60 ריבו יצאו בני ישראל ממצרים. יש 60 תיבות בברכת כהנים. יש 60 ריבו אותיות לתורה, כך כתוב בחז"ל. נכון שכשאתה סופר את האותיות יש קצת יותר מ-300,000, אבל אם אתה תשבור את האותיות למרכיביהם היסודיים, כלומר יש אותיות פשוטות, כמו כף, כמו יוד, כמו וו, ויש אותיות מורכבות, כמו ח', שזה או שתי זין, או וו זין, כמו פי, כמו למד, שזה כף וו, כמו א', שזה בכלל לא מורכבת, וו ושתי אותיות יוד, או וו, יוד ודלת. כשאתה סופר את כל האותיות הללו, אתה מגיע ל-60 ריבו. את החשבון הזה עשה בזמנו רבי יצחק זילבר. 60 ריבו אותיות בתורה כתובים בחז"ל. סביב מיטתו של שלמה היו 60 גיבורים להגן עליהם. יש גם 60 אותיות בקריאת שמה. כל הדברים הללו זה הגנה. קריאת שמע זה הגנה מפני בזיקין, לכן אומרים גם קריאת שמע על המיטה, למרות שכבר אמר קריאת שמע בבוקר ובערב. ברכת כהנים זה הגנה. התורה בוודאי שהיא כולה הגנה. בראתי יצר הרע, בראתי לא תורת תבלין, שלא לדבר על הגנה מפני אויבים. ושישים הקולות שמדינה דגמרה תוקעים, הם הגנה מפני הקטרוג של השטן. כי ברור שכשהשטן רואה שהולכים לבקש אם כבנים, אם כעבדים, ולקלקל לו את כל התוכניות שלו, אז הוא בא לקטרג. וכשהקדוש קם מכיסא דין, יושב על כיסא רחמים, זה מתקלקל לו. אז לכן עצם העניין של תקיעת השופר, על כל מספר הקולות שאנחנו עושים, זה הכל עוזר כדי להגן מפני כל המקטרגים שרוצים לקטרג. זה דיברנו על מספר הקולות לערבב את השטן. עכשיו, עצם השופר, עצם העובדה שמחזיקים בשופר, צורת השופר, זה מיתוק הדינים. איך צורת השופר זה מיתוק הדינים, אני לא אכנס לזה עכשיו. השופר צריך להיות צר מלמעלה ורחב מלמטה. אין לי מושג למה זה נקרא למעלה וזה למטה, כי בדרך כלל כשאנחנו תוקעים, אנחנו מחזיקים את השופר, אז הצד הרחב עומד למעלה, והצד הצר עומד יותר למטה. אבל בכל אופן, הצד הצר, מה? כך זה עומד על הראש לבמה גם כן, שלכאורה הצד הרחב למעלה. בכל אופן, בספרים, הצד הרחב נקרא למטה, הצד הצר נקרא למעלה, לא יודע למה. לא יודע, גם על הראש של הבמה, זה ככה, וצריך וצריך כמו כל דבר שיהיה כגידולו, גם אתרוג, גם לולב, אז כך גם שופר. ואם הפך את השופר ואת הקל, אפילו אם הוא מצליח לעשות זה, לא יודע, יש לו שפתיים של פיל, הוא הצליח לתקוע את השופר כשהוא הפך אותו, לא יודע איך עושים את זה. אני לא מכיר את הטכניקה. אפשר. אם אתה תחמם את השופר ואתה תמחוץ את הצד הרחב, אז אפשר יהיה לתקוע בזה. הרי כל שופר מחממים אותו ומעצבים אותו מחדש. כן? הרי כשמחממים אותו הוא נהיה גמיש. לא יצא ידי חובה, כי זה צריך להיות כדרך גידולו, וצריך הצד הצר לתקוע, ומשום מה זה נקרא למטה, והוא נקרא למעלה, לא יודע למה. בכל אופן, צורת השופר, גם זה שהוא כפוף, כיחידי קייף איניש דייטי, עדיף, כל הדברים הללו הם מיתוק הדינים, ואנחנו יכולים להבין מזה רק דבר אחד, משום שברגע שאדם מגיע עם נפש נמוכה ולא עם גאווה ולא עם תביעה להיכל הדין, אז הדינים מתמתקים עבורו. כפיפות הקומה, כפיפות הדעת והענבה היא בוודאי עצה למיתוק הדינים, וצורת השופר בוודאי מלמדת על זה, כמו שאומרת הגמרא שעדיף איכי דקייף איניש דייטי עדיף.
בסופו של דבר, אנחנו תוקעים 100 קולות, ו-100 הקולות שאנחנו תוקעים, זה לא לבלבל את השטן, אלא זה בגלל הפעיות של אם סיסרא. לבלבל את השטן, אנחנו למדנו שזה כבר 60 קולות מבלבלים אותו. כך עולה מתוך הדברים שכתובים בספרים. וה-100 קולות זה בגלל האם סיסרא שקשורה להולדתו של רבי עקיבא. את רבי עקיבא אנחנו פוגשים בסוף ימיו, כשהוא עולה על המזבח על קידוש השם, מין מהדורה החוזרת של עקדת יצחק. כשרבי עקיבא אומר, כל ימיי הייתי מצטער מתי יבוא זה לידי ואקיימנו. אבל מצד שני הרי רבי עקיבא אמר את ברכות השחר. אז הוא התפלל כל יום שלא יבוא לידי ניסיון. אז מה זה כל ימיי הייתי מצטער? כל יום הוא היה מצטער מתי יבוא זה לידי ואקיימנו, וכל יום הוא היה אומר שהוא מבקש לא לבוא לידי ניסיון. אז איך זה מסתדר? זו התכונה של ירא החטא. למה אנחנו אומרים יראת שמיים? למה לא אומרים אהבת שמיים? הכל בידי שמיים חוץ מיראת שמיים, אבל הכל בידי שמיים חוץ מאהבת שמיים גם כן. גם זה בבחירת האדם, אם יקיים מצוות מאהבה. אומר רבי יצחק קוטנר שיש הבדל בין אהבה ליראה. המקיים מצוות מאהבה רוצה שיהיה לו עוד ניסיון של אהבה, ועוד ניסיון של אהבה, ועוד ניסיון של אהבה. אבל ירא החטא, הוא ירא. הוא היה מעדיף מצד אחד שלא יהיה לו ניסיון בכלל. הוא ירא. זה כמו אותו אדם שבא לרב ואמר שמציעים לו להיות דיין, אבל הוא מפחד כי הוא ירא הוראה. אז אמר לו הרב, אז מה אתה רוצה, שמי שלא ירא הוראה יהיה דיין? צריך להיות ירא הוראה. ולהתגבר על היראה ולהורות כמו שצריך. אותו דבר, הירא חטא האמיתי הוא זה שירא מהניסיון. וכיוון שהוא ירא מהניסיון, הוא מתכונן אליו כמו שצריך. וכשמגיע הניסיון, הוא סס על היקרב. בדיוק כמו אברהם אבינו. כשבא הקדוש הוא אמר לו, קח נא את בנך, את יחידך, אשר אהבת את יצחק, הוא מנסה לצאת מזה. קח נא את בנך, יש לי שניים, אשר אהבת, את שניים אני אוהב, את יצחק, את יחידך, שניהם יחידים, את יצחק. ברגע שהוא יתברר לו שהוא בתוך הניסיון, והילכו שניהם יחדיו. מה יצחק בשמחה, אף אברהם בשמחה. ושוב הילכו שניהם יחדיו. מה אברהם בשמחה, אף יצחק בשמחה. עד שלא התחיל הניסיון, הוא ניסה לצאת מהניסיון. כי הוא מתייחס לזה ברצינות. הוא לא סס עלי ניסיון. לא בגלל שהוא מפחד ניסיון, כי הוא לא רוצה לעמוד בניסיון, אלא כי הוא מפחד, כי הוא חושב שהוא לא יעמוד בניסיון. הוא לוקח את זה ברצינות. אבל ברגע שהוא עומד בפני הניסיון, הוא עושה את זה בשמחה. כמו שזה היה בעקדת יצחק, כך היה גם בבריאת האדם ביום השישי. בראש השנה הראשון. מצד אחד, נוח לו לאדם שלא נברא מי שנברא. מצד שני, והיה אלוקים את כל אשר עשה, והנה היא טוב מאוד. בוודאי שנוח לו שלא נברא. בוודאי שהרבי עקיבא מתפלל שלא יבוא לידי ניסיון. בוודאי שאברהם אבינו מנסה לצאת מזה. אבל עכשיו שנבראה, והיה הרי אלוקים את כל אשר עשה, והנה טוב מאוד. יעסוק בתורה ומעשים טובים, ואז יתברר שהכל היה כדאי לו. ואז מה אברהם בשמחה, אף יצחק בשמחה, מה יצחק בשמחה, אף אברהם בשמחה. ואז גם רבי עקיבא אומר, כל ימי הייתי מצטער, מתי יבוא זה לידי ואקיימנו. והמילה מצטער מקבלת כעת את המשמעות המדויקת שלה. מה זה מצטער? כל ימי הייתי מייחל. לא, זה לא היה פשוט. זה לא היה פשוט. זה היה רצו ושוב. היה פה, הוא חשש מהניסיון ושמח על הניסיון. עכשיו שבאת לידי הוא שמח על הניסיון. ויצאת נשמתו באחד. את הרצו ושוב הזה קיבל האדם ברגע הבריאה. כי ברגע הבריאה העולם נברא בגלל שתי הסיבות שאמרנו. כדי להוציא את מידותיו מן הכוח אל הפועל, ולהוציא את מידותיו מן הכוח אל הפועל, זה צריך להיות במידת הדין. עלתה במחשבה לברוא את עולם מידת הדין, מצד אחד, ומצד שני כדי להיטיב עם הבריאות
ואין העולם יכול להתקיים, ולכן צרף את מידת הרחמים. שוב הסתירה הזאת, בסגנון אחר. והשופר מעלה את זיכרונה של אותה נפיחה, של אותה עלה במחשבה, של אותה יציאה אל הפועל, של אותו עניין של אין העולם יכול להתקיים. ולכן אם סיסרא, שמבטאת את הצפייה ההתבוננות בפנימיות המהלכים בבריאה ולראות איך דואגים לכך שיבצר רבי עקיבא, כמו שקראתו מבני בניו של סיסרא למדו תורה בירושלים, ומי זה רבי עקיבא? רבי חיים פלאג'י אומר שיעל זה ראשי תיבות יוציא עקיבא לאור, ובזאת התבוננה אם סיסרא, כמו שקראתו בספרים, לראות שזה יצא. מהבחינה הזאת, קולות השופר שמכילים את אותו רצוב השוב, ואת אותם שני עניינים, הם באותו מספר, ומביאים אותנו אל אותה תכלית. לסיומם של דברים אני רוצה לומר דבר אחד. שנה שעברה לא היו תקיעות שופר. היו רק תקיעות שופר מדרבנן ביום השני. יום ראשון של ראש השנה לא היו תקיעות שופר. הגמרא אומרת ששנה שלא תוקעים בה בשופר ביום הראשון, זה שנה ש... נמצאת בסכנה. עכשיו אנחנו מבינים מה עושה השופר, אנחנו גם מבינים למה. יש נתק בחיבור. ושואלים, מדוע באמת ביטלו את תקיעת השופר, חשש רחוק שמה, כשהמחיר הוא כל כך כבד? התשובה היא לא. כשאנחנו מראים ומלמדים עד כמה חשובה השבת, עד כדי כך שמוכנים לוותר על התיקונים של תקיעת שופר. ולו רק כדי שבחשש רחוק כזה של שמה ישכח ששבת ויבוא לטלטל שופר דלת עמוד ברצון רשות הרבים. פעם מתי דבר כזה יכול לקרות? זה שאנחנו כך דואגים לשבת, זה עושה את התיקון כלעומת. הייתי מעז לומר שדווקא בשנה כזאת, כמו שהייתה השנה, נדרשים אנחנו עוד יותר ועוד יותר לכבוד השבת. כי הרי כבוד השבת הוא זה שעומד במקום אותה תקיעת שופר חסרה. לעשות את כל הפעולות הגדולות הללו, או לעשות במקומם משהו שמשלים. עוד לא מאוחר שאנחנו נחליט שבאמת שבת תהיה אצלנו קצת יותר טוב. כי אנחנו לא מאלה שמכים על חטא על ליבם של האחרים. שיהיה לכולם כתיבה וחתימה טובה, שנה טובה, גמר חתימה טובה, חג שמח. ואנחנו ניפגש בעזרת השם עוד פעם בחודש חשוון. ושוב אנחנו מנצלים את ההזדמנות כדרכנו להודות לגבאים שמארחים אותם כאן, ולרב ברקוביץ' שנותן את רוח החיה לקיומו של השיעור הזה. תודה רבה לכולם.